מצטער על זה, הייתי צריך לסדר משהו. אוקיי, בוא נסיים את השלב הארור. אני חושב שאנחנו בסוף, כן, לפי המוזיקה יש מצב שזה החלק האחרון. על מי יודע בנוגע לזה עד שאנחנו נראה את זה קורה. אוקיי, וחזרנו לגיבור הראשי של המשחק הזה. למרות שקשה להאמין, כפי ששמתם לב, לעלילה של סוניק יש את הכי פחות קשר לעלילה הראשית של המשחק. אבל כן, חזרנו קצת לסוניק. כפי שאתם בטח זוכרים, he's okay. כן, עדיין מפר את כוח הגבידה, כמו שהוא עושה תמיד. וכן, זה פחות או יותר אותו החלק מהשאר של סוניק, רק עם סוניק שוב, ובסיפור של סילבר. לפחות לא צריך לעבור את החלק מקספיד שוב. וואו, אחרי סילבר סוניק נראה כל כך מהיר שזה לא מצחיק. אוקיי. כן, מקווה שנהנתם מהמהירות הזאת לחצי שנייה שזה היה. אוקיי, אם עברנו את החלק של סוניק, סימן שאנחנו קרובים לסוף. אני די בטוח שזה שהשלב מסתיים איפה שהחלק השני, פחות או יותר איפה שהחלק השישי של סוניק הסתיים, שזה לא כזה רחוק, אני מקווה. הייתי הולך לשם, אבל בוא נלך בדרך הבטוחה. עכשיו, לחכות שהם יראו עליי טילים ולראות אותם על הבניין. הלאה. אוו שיט. פייל. אוקיי. בסדר, בואו נעשה את זה עכשיו כמו שצריך. לחכות עד שעמד תעופה שלי יטען. למה אני מנסה לעשות את זה? זה לא עובד. אוקיי. אוקיי. הנה אנחנו קרובים לאותו המקום. קרוב. וואו, what the fuck? אוקיי. הנה אנחנו. בסדר, יאללה. אוקיי, עכשיו לחכות עד שזה יהיה. הצלחתי. עכשיו צריך לחכות עד שגם הם יראו עליך דברים כדי שיהיה אפשר להתקדם. הנה, טילים, תודה רבה לך. זה, וואו. זה הקרוב. בוא לפה. איי, תודה על הטרמפ. חוסך, הנשר הבין שנמאס לכם קצת, אז הוא מביא אתכם לסוף. אוקיי.
הנה הסוף. סיימנו, גבירותיי ורבותיי. מכיוון שנפסלנו, והדירוג בטח C. מפתיע, אבל שיהיה. ולא סילבר זה לא היה קל כל כך. זה כאן אם היית מקשיב לי, אבל מה זה משנה. אנחנו קרובים לסיים את הסיפור של סילבר, נשארנו רק עוד שלב ובוס. ואני הולך להשאיר את הסצנה הזאת, למרות שראינו אותה רק בגלל ההבדל שיש בסוף. אני חושב שיש הבדל בסוף. כבר הגבתי עד כמה הצרחה הזו גרועה. וכן, בלייז הופיע משום מקום. לא יודע אם הגבתי על זה. מאיפה סילבר באמת הביא את היהלום הכסוף, אה? כן, זה החלק שפספסנו, שבעצם רואים את סילבר ובלייז חוזרים לעתיד, אז כן, הנה משהו עכשיו שאני רוצה להעיר. אנחנו חוזרים לעתיד אל תוך פליימקור, ובעצם העתיד עדיין הרוס. אז אם העתיד עדיין הרוס, זה אומר שסוניק נכשל, לא? הוא נכשל להציל את אליס, what the fuck? אבל כן, כאילו, התאונה זה מה שגרם לעתיד הזה. אז... מה? אוקיי, הנה זה השלב האחרון של סילבר, פליימקור. ואנחנו נעשה אותו מיד אחרי מסך הטעינה.